פעם לכבוד כוכב שמח במטבח אני אכין בלינצ'ס. המצרכים: 3 ביצים, 1 כפית שמן, 2.5 כוסות מים, 3 כוסות קמח, חצי כוס סוכר, שקית סוכר וניל, לא חובה. נלך עכשיו לסופרמרקט שם בחצי חינם לקנות את המצרכים. ביי! שמח במטבח, שמח במטבח, שמח במטבח שלנו. בואו ניכנס! שמח במטבח, שמח במטבח, שמח במטבח שלנו. כמה? הגדולה מספרת בדיחה, מספרת בדיחה, מספרת. לדעתם שכמה חסר מחיטה? לדעתם שחיטה ללכות משבעת עמים? לדעתם שמצוות שבעת עמים אין לחג הבכורים? סוכר יש ממש ליד הקמח. תמיד שמח במדבר. שמן. מביצים אפשר לעשות חביתה וגם עם שמן, אבל הפעם אכן בלינצ'ס. סוף סוף אני כאן. אני אקשיב לך. 50,000 ועדים צועקים. אני שמעתי, שמה שלי. אמא שרוקית שרקה. בכל כוחות, הרוח, כל יכולת שלי. אני בליגת העל, בנתן ריקוני. בחודל קשה לנוח. אני הולכים קשוע. 1, 2, ו... אני צורק בקרק. רק! לוחם וגם מפקיד כאן הוא מריע. סופר סטרייקה, סופר סטרייקה. שמח במטבח, שמח במטבח. ממש רציתי שמהביצים יצאו אפרוחים, והפעם אני רוצה להכין את המטבח שלי. שמח במטבח, שמח במטבח שלנו. המזלג השובב מדגדג את הקו. בוא נראה אם לקחנו הכל. ביצים יש. את הקו, הסכין הגיבור מתעמל. שמן יש. מתעמל בכיור, מתעמל תמיד שם. גם יש כוסות מים בבית. שמח במטבח שלנו. קמח לקחנו. שמח במטבח. סוכר גם לקחנו. עוד סוכר וניל. לא לקחנו סוכר וניל, אבל כדאי לקחת את זה. אז למה אנחנו לא עושים? הנה יש סוכר וניל. צוחקים חחחה, צוחקים תמיד שמח. עשינו לבלינצ'ס, אבל זה ממש טעם. שמח. אפשר להכין את הבלינצ'ס בלי כלום, אבל אפשר לעשות כלום ממוח. אנחנו בחרנו מכולה. סלם. אני אוהב למלא את הבלינצ'ס בקוטג' וגבינה צהובה. שמח במטבח, שמח במטבח, שמח במטבח שלנו. היום המצרכים הם הנהגים, היום יש כמה נהגים. שמח במדבר, שזה הרבה יותר קשה. מדבר שלנו. החקוקום האדום מקשקש לו כל היום, מקשקש לו כל היום, מקשקש כל היום. והסיר הירוק מתגלגל לו מצרכים. ואחרי שקנינו את כל המצרכים אפשר להכין את הבלינצ'ס, אבל קודם כל צריכים לשטוף ידיים במים סבון. סבון לשטוף. המדבר שלנו תמיד שמח במדבר, שמח במדבר, שמח במדבר שלנו. דבר ראשון, 2 כוסות קמח. את הכף, מדגדג את הכף, מדגדג את הכף. הסכין הגיבור מתעמל בכיור, מתעמל בכיור, מתעמל תמיד שמח במטבח. מטבח, שמח במטבח שלנו. תמיד שמח במטבח, שמח במטבח, שמח במטבח.
מלחים בקערה את כל החומרים יחד ומערבבים אותם טוב טוב עד שהתערובת הופכת לצבע צהוב בהיר בלי גושים. במקום מים נשים חלב שהיה לנו למסע. צוחקים תמיד שמח במדבר, שמח במדבר, שמח במדבר שלנו. מחממים מחבת עמת שמן, שופכים מהתערובת למפחת. היי! זה לא לבלינצ'ס, זה שלי, בגלל שזה ממש טיים. ההורים שלי התקנו. דוגום האדום, מקשקש לו כל היום. או, צביס. אני צריך לצלם את אמא עם הבלינצ'ס. אחרי 20 שניות, הופכים. מתגלגל לא מצחוק, מתגלגל לא מצחוק, מתגלגל. ועכשיו לא מילון, ולא מצלם. עוד פעם. מזלג השובר, מדגדג את הכף. ועכשיו הגיע הזמן לגלגול. מדגדג את הכף, הסכין הגיבור, מתעמל בכיור, מתעמל בכיור, מתעמל. תמיד שמח במטבח, שמח במטבח, שמח במטבח שלנו. תמיד שמח במטבח, שמח במטבח, בתיאבון וחג שבועות, שמח במטבח, שמח. שמח במטבח, שמח במטבח, שמח במטבח שלנו. תמיד שמח במטבח, שמח במטבח שלנו.